שלום לכם. אני שמח להיות עמכם, עם חגי סגל, עם אשר בערב, דוד ברודט, ועם כולכם, אנשי המגזר העסקי והכלכלי. אני שמח להיות כאן בהזמנת עיתון שאני מעריך את איכותו המקצועית. אפילו בכמה מקרים אני מסכים עם מה שכתוב שם. זה לא דבר פשוט בעיתונות הישראלית. את יכולה למחוא כפיים, זה בסדר. עכשיו אני הולך לעשות משהו לא אופייני לאיש ציבור ישראלי, אני הולך לדבר על הנושא של הוועידה. אחר כך אני אתייחס לעוד כמה דברים. וכותרת הוועידה היא כלכלה, חברה וחדשנות. והיסודות הללו משולבים במדיניות שאני מוביל עם ממשלתי בצורה עקבית לחיזוק עוצמתה של מדינת ישראל. אנחנו משקיעים בלא הפוגה בטיפוח העוצמה הפנימית והחיצונית שלנו. אני רוצה להסביר למה הכוונה. עוצמה פנימית שווה הרבה מאוד, אבל אם אין לך את היכולת לממש אותה במעגלים רחבים בשל חולשה מדינית, אתה מחמיץ חלק ניכר מן הפוטנציאל הלאומי שלך. מצד שני, אם יש לך עוצמה חיצונית, אבל פנים הגזע חלול וחלש, במוקדם או מאוחר או במאוחר העץ הזה יקרוס. הוא לא יחזיק מעמד, בייחוד בשעת סערה חזקה. ולכן הקו שלי, הקו שלנו שאנחנו מובילים בממשלה, בממשלות אני כבר צריך להגיד, הוא השקעה בכל מרכיבי העוצמה שדרושים לישראל. עוצמה צבאית, עוצמה כלכלית, עוצמה מדינית ועוצמה רוחנית שיש לה השפעה רבה על האחדות הפנימית בחברה. אני רוצה לדבר על המסד הראשון, העוצמה הצבאית. אני ז'בוטינסקאי גאה, ואחד מעקרונות היסוד שמדריכים אותי היא תפיסת קיר הברזל של ז'בוטינסקי. הקיר הזה חוצץ בינינו לבין אויבינו, והוא משמש ערובה להבטחת קיומנו. כך היה וכך גם יהיה. כל ממשלות ישראל, מימי בן גוריון ואילך, אימצו למעשה את העיקרון הזה, הבינו שעליהם להיות מסוגלים להדוף התקפות, ובמידת הצורך להנחית מכה ניצחת על אויבינו. ובשנים הללו אנחנו משקיעים השקעה כבירה בהתעצמות שלנו, כבירה. ואנחנו עושים את זה גם כדבר בפני עצמו וגם על רקע הטלטלה העצומה שפוקדת את המזרח התיכון. האם זה מקרי שסביבנו קורסות מדינות והאש בתמיכת איראן ודאעש אינה פוסקת בעוד שישראל זוכה לפריחה ושגשוג? טוב, אני משאיר לכם לנחש את התשובה, האם זה מקרי. זה איננו מקרי. אנחנו שכללנו את היכולות המודיעיניות שלנו, הקמנו גדרות בגבולנו שבולמות מסתננים, הצטיידנו באלפי מיירטים במטוסים, עכשיו מטוסי האדיר F-35, בצוללות, שמעתם? בטנקים, ביכולות תת-קרקעיות ותת-ימיות, ביכולות חלל, מלמטה ועד למעלה. ההתעצמות מקיפה, מלבד צה"ל, את כל זרועות הביטחון, משטרה, מג"ב, שב"כ, מוסד. אגב, מפה אני ממשיך לטקס מצטייני השב"כ, אנשים ונשים שמשקיעים מאמצים אדירים, יום ולילה, לשמור עלינו מפני גורמי הטרור, הם ראויים לכל ברכה. עכשיו, מה משותף ל-F-35, צוללות, מיירטים, מבצעי מוסד, סייבר ועוד כהנה וכהנה וכהנה? מה שמשותף לזה, שזה עולה כסף. הרבה כסף. אוקיי. ומאין יבוא הכסף? מאין הוא יבוא? מהציבור. מהציבור. אז בוא נטיל על הציבור הרבה מיסים, נקבל הרבה כסף, נכון? לא. אני באתי עם גישה שונה, ואמרתי להפך, כיוון שהיו לנו מיסים, שיעורי מס מאוד גבוהים, בוא נצמצם את שיעורי המס, וכך נקבל הרבה יותר, נקבל צמיחה,
ועל בסיס הצמיחה הזאת נקבל הרבה יותר כסף. אין לכם לוח, אז אני לא יכול לצייר לכם את העקומה הידועה. את הגמל, הדבשת. על זה היה ויכוחים עצומים, אין מילה אחרת, עצומים. אני מבין שאמיר פרץ רץ היום להסתדרות, סליחה, למפלגת העבודה. נו, הוא נלחם בי, הוא הביא גם... אתם יכולים למחות כאן? הוא הביא גם כלכלנים מטעם ההסתדרות שהסבירו שאם חלילה אני אוריד את שיעורי המס, אנחנו ניצור גירעונות אדירים. ומה שצריך לעשות זה להגדיל את המיסים כדי לשלם בעד כל הצרכים הביטחוניים והחברתיים שלנו. ואני כמובן גרסתי אחרת, ואנחנו כבר היום יודעים שהפחתת שיעורי המס, כאחד מ-40-50 רפורמות גדולות שהנהגתי, תחילה כראש ממשלה ואחר כך כשר אוצר, גרמו לכך שנקבל הרבה יותר מיסים, הרבה יותר מיסים על בסיס כלכלה חופשית, פורחת, צומחת. ומשום כך אנחנו, כדי לשלם, קודם כל, אני בכוונה מתייחס לזה, אנחנו לא נתקיים פה בלי יכולת ביטחונית, ואנחנו נבטיח את קיומנו עם יכולת ביטחונית, אבל כדי לייצר את היכולת ביטחונית הזאת, אנחנו צריכים קודם כל מדיניות כלכלית שמייצרת צמיחה. מייצרת צמיחה. ומדיניות כלכלית זאת מחייבת יוזמה חופשית ומחייבת לעבור לעקרונות של שוק חופשי. לא שוק חופשי מוחלט, אין דבר כזה, אבל שוק הרבה יותר חופשי. ולכן אם הבאתי שינוי גדול מאוד, ואני ממשיך להביא אותו, לכלכלת ישראל, זה לפתוח את הכלכלה, לפתוח אותה לתחרות, לפתוח אותה ליזמות, לפתוח את הקשרים, את הפלונטרים הנוראים שהיו כאן לכל מיני מונופולים ולשליטה ממשלתית והסתדרותית במשק. לא יכולים היינו להביא את מדינת ישראל למקום שהיא נמצאת היום כמעצמה טכנולוגית עולמית בלי אותה פתיחות כלכלית. ואני רוצה להסביר משהו. חושבים שהטכנולוגיה לבד עושה את זה, או שהחינוך לבד עושה את זה. אם אנחנו נייצר פיזיקאים, נייצר מהנדסים, נייצר מתכנתים, זה ייתן את הצמיחה. טוב, הייתה מדינה, מעצמה אפילו, שהיו לה פיזיקאים כבירים, מתמטיקאים מזהירים, מטלורגים פורצי דרך, וכהנה וכהנה, וזה לא עזר שום דבר. וכשהיית לוקח מתמטיקאי או מהנדס סובייטי, מבריח אותו משם, מביא אותו לפאלו אלטו, לעמק הסיליקון, תוך שבועיים הוא כבר היה מייצר ערך מוסף עצוב. טכנולוגיה, מדע, חינוך, בלי חופש כלכלי לא מוביל אותך לשום מקום, לשום מקום. והמשימה הגדולה שהייתה, והיא עדיין לפנינו, היא להבטיח שהכלכלה שלנו היא פתוחה, והיא דינמית, והיא מאפשרת יזמות, היא מתגמלת יזמות, והיא גם מענישה. מעת לעת, בלי זה לא יכולה להיות צמיחה כלכלית. ובכן, עשינו את זה במידה רבה, אבל אנחנו לא יכולים לשבת על זרי הדפנה, כי אנחנו כל הזמן צריכים להתחרות עם אחרים. אנחנו פתחנו את הכלכלה, ביססנו את צמיחת המשק, הורדנו את האבטלה לשפל היסטורי. השקל היום הוא אחד המטבעות החזקים בעולם. אנחנו יוצרים ערוץ דו-סיטרי בין השוק המקומי לשווקים בינלאומיים, ותוצרי החדשנות שלנו כובשים את העולם, פשוט כובשים את העולם. בד בבד אנחנו גם משקיעים, לוקחים את הכסף, את התמורה שאנחנו מקבלים מאותה צמיחה גדולה, ומשקיעים אותה בתשתיות בארץ. אתם רואים את זה. נוסעים בארץ, אתם רואים מה שלא רואים דרך אגב בהרבה מדינות באירופה. אתה נוסע בכבישים, אתה רואה את הפיתוח העצום, קשרים, רכבות, מחלפים, מנהרות, כדי לחבר את הארץ מדרום עד צפון, למרכז. אנחנו לא סתם מקצרים מרחקים, למרות שזו מטרה חשובה בפני עצמה. מהפכת התחבורה שאנחנו מובילים, אני מוביל את זה כבר מתחילת הממשלה השנייה בראשותי, ושמנו אז תקציב שקרוב ל-30 מיליארד שקל, שאנחנו משתמשים בו בשיטתיות, כדי בין השאר למחוק את מושג הפריפריה. המדינה קטנה, ואין שום סיבה שזה ייקח שעות על גבי שעות, או חצי יום לנסוע מקריית שמונה עד תל אביב. זה אבסורד. והדבר הזה משתנה, אותו דבר כמובן לכיוון דרום. הדרום והצפון הופכים למרכזים חדשים בפני עצמם, עם מנועי צמיחה בנגב, בראש ובראשונה, העברת יכולות המרכז, יכולות הסייבר
הממשלתיות שלנו לבאר שבע זה מנוע עולמי רב עוצמה, רב עוצמה. פתאום כל החברות הגדולות מגיעות לפארק הסייבר בבאר שבע. העברנו לשם את 8200, יחידות התקשוב שלנו. זה מה שקורה. ויצרנו פארק סייבר בין אוניברסיטת בן גוריון, פארק הסייבר ו-8200, יש מפריד מרחק של 100 מטר. ואני מעודד את ההשתלבות בתוך התעשיות הללו. אני גם נתתי שם סיוע, דבר שאני לא עושה בצורה מאוד עקבית. אני בדרך כלל לא נותן סיוע לתעשייה מסוימת, לתעשיית הסייבר. נתנו ישראל היום, רק כדי להבין, להבין את עוצמתה של ישראל. ישראל היא עשירית מאחוז אוכלוסיית העולם, ואנחנו מקבלים השנה בערך 20% מההשקעות הפרטיות בסייבר, כלומר פי 200, או כמו שאני אומר, ממקום שאני בא, פי 200, בתור ירושלמי אני אומר לכם את זה, פי 200 מכוחנו בעולם, כוחנו יחסי, זה עוצמה כבירה, אבל זה נובע מהשילוב הזה של תעשייה פרטית, של יוזמה פרטית, יחד עם תשתית ממשלתית. האם זה סימן שאתם רוצים שאני אפסיק לדבר? שאני ארים את הקול, שאני אתחיל לשיר, תנו לי סימן. כן, כן. ובכן, המהפכה הזאת מתבצעת, אני קראתי לאחרונה דברים שכתב בן גוריון על פיתוח הנגב, אני שותף לגמרי, לגמרי, ליעד, לחזון, אבל החזון שלי הוא שונה. הוא לא מבוסס על זה שאנחנו נסבסד כל מיני מפעלים כושלים שלא יחזיקו מעמד. הוא בנוי על זה שאנחנו מחברים בצירים מהירים, את המרכז לצפון ולדרום, ואנחנו מייצרים שם עוגנים של תעשייה פרטית על ידי תשתיות ממשלתיות. בלאו הכי נשקיע בסייבר, בלאו הכי נשקיע ביחידות התקשור, בלאו הכי נשקיע בצהל. בוא נזיז את צהל דרומה. זו תפיסה אחרת, היא תפיסה כלכלית שנותנת לנו את היכולת קודם כל לצמצם גם פערים בין הצפון והדרום, אבל מה שהיא עושה זה שהיא מייצרת את ההכנסות למדינה שיש לה אתגרים ביטחוניים כמו למעצמה. הייתי אומר, להרבה מעצמות אין את האתגרים שעומדים בפני מדינת ישראל, והכסף יבוא, עיקרו, יבוא מכלכלת ישראל, וכזו היא חייבת להיות פתוחה. כלומר, למען מטרה קולקטיביסטית, ביטחון ישראל, אני מאוד מאוד תומך בכלכלה אינדיבידואליסטית. אני מאמין בזה, ואנחנו עושים את זה. יש לנו עוד אתגרים לא מבוטלים לפנינו בכלכלה, אנחנו נמשיך לטפל בהגברת התחרות במשק, בהפחתת יוקר המחיה, בהגדלת היצע הדיור, שבסוף זה הדרך היחידה לשנות את מגמת המחירים, אף על פי שאנחנו מדינה קטנה עם אוכלוסייה גדולה, גדלה והולכת, אני חייב להגיד. מקום לשאלות אחר כך, אבל יש כמובן בעיה, מדינה קטנה, אוכלוסייה גדלה. אחת המדינות הקטנות בעולם, וקצב גידול האוכלוסייה בישראל הוא הגבוה ביותר במערב, אני חייב להגיד. ודבר הזה הוא כמובן יוצר את האתגר, אבל אני מאמין שבהגדלת ההיצע זו הדרך היחידה האמיתית בסופו של דבר לשנות את המגמה. אבל יש עוד דבר שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו עדיין כלכלה מאוד בירוקרטית. אנחנו כלכלה מאוד, עם עודף רגולציה. צריך רגולציה בכל כלכלה, ואין כלכלה חופשית לגמרי, אבל מידת הרגולציה אצלנו היא שוברת שיאים. ולכן הקמנו ועדת שרים שאני עומד בראשה, אני עומד בראש הקבינט הביטחוני-מדיני, אני עומד בראש ועדת שרים לענייני יהודי אתיופיה, ואני עומד, ואנחנו עושים שם שינויים גדולים, ואני עומד בראש ועדת שרים לענייני רגולציה, כלומר להפחית את הרגולציה. זה כמו להילחם עם משטה, עם גרזן כזה, בסבך הג'ונגל הבירוקרטי, ואנחנו עושים את זה כל כמה שבועות, במאמץ כביר להוריד את זה, כי הבירוקרטיה זה כמו איזה מגף, הבירוקרטיה והרגולציה זה כמו מגף כבד, מגף ברזל שלוחץ על הקפיץ של היוזמה הישראלית. וברגע שאתה משחרר את המגף הזה, הקפיץ נפתח ונותן לנו עוד צמיחה. זאת אומרת, אנחנו מתקרבים עוד מעט
ל-40 אלף דולר תל"ג לנפש, ובתוך שנתיים שלוש, אם נמשיך בקצב הזה, אנחנו נעבור את יפן. ישראל תעבור את יפן בהכנסה לנפש. היא עברה כבר כמה וכמה ממדינות מערב אירופה. ואנחנו, הפוטנציאל הצמיחה שלנו, אנחנו בני מזל, כי יש לנו בירוקרטיה. זה מנוע צמיחה ענק. אתם מבינים את זה, כן? אם אתה מבטל בירוקרטיה, אתה צומח. אתה תקבל עשור של צמיחה. אנחנו עושים את זה כל הזמן. אנחנו משנים את זה כמובן גם בתיירות למשל עשינו, אנחנו עושים את זה במקומות אחרים, ביבוא, אתה יכול לייבא עכשיו דרך האינטרנט, אנחנו עושים את זה בהרבה מאוד תחומים, אבל עושים. עכשיו, היהודים אף פעם לא מרוצים. אני לא יודע, קראתי, קורא את פרשת השבוע, אתם קוראים את זה? קראתם על משה? לא מרוצים. מה הבאת אותנו לכאן, לארץ הזאת? באמת, למדבר הזה, בוא נחזור לשם. לא, אנחנו לא חוזרים לשם. לכלכלה רגולטורית, לכלכלת מפאי, לא נחזור. אנחנו הולכים קדימה לכלכלה חופשית. כלכלה חופשית וטכנולוגיה, זה מה שנותן לנו את היכולת לפתור את הבעיות. אני בטוח שנרשום הצלחות נוספות לחיזוק המשק הישראלי ורווחתם של אזרחי ישראל. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אלה שני דברים שעשינו. זה ברור לכם שחיזקנו מאוד את העוצמה הצבאית והמודיעינית שלנו, ואת העוצמה הכלכלית והטכנולוגית שלנו, ושני הדברים האלה גם יחד מביאים אותנו לביסוס העוצמה השלישית שלנו, והיא העוצמה המדינית. משום שמספר גדל והולך של מדינות מזהות את האינטרסים שלהם בשיתוף פעולה עם אותה מדינת ישראל, שיש לה יכולות כל כך עוצמתיות בתחום הכלכלה והטכנולוגיה בחד, והגנה מפני איומי טרור למשל מנגד, וזה תלוי מודיעין, ולא רק מודיעין, אבל הם באים ומסתכלים בעולם ואומרים, איפה אנחנו יכולים לקבל טכנולוגיה? איפה אנחנו יכולים להיעזר בבעיות הביטחוניות שלנו? ואז הם אומרים, יש מדינה אחת שמאגדת בתוכה את שני הצרכים החיוניים הללו, וזאת מדינת ישראל. כי צריך להבין, הטרור מאיים על כולם, בלי יוצא מן הכלל, והטכנולוגיה הוא מצרך הנדרש על ידי כולם, בלי יוצא מן הכלל. כי הכל הופך טכנולוגיה, הפער הזה בין הייטק ולואו-טק, כל הדבר הזה נמחק בכל תחום. מים, ביוב, בריאות, בכל התחומים הללו ישראל היא כוח משמעותי בעולם, ועל כן המדינות בעולם, המעצמות ועד המדינות הקטנות, כולן רוצות להיעזר בזה. ולכן מדינת ישראל, במדיניות מאוד ברורה שאני מוביל, מאוד ברורה, ממנפת את שתי היכולות הללו, הביטחונית והטכנולוגית, לפריחה מדינית חסרת תקדים. אנחנו מדינה מחוזרת. יש לנו יחסים דיפלומטיים עם למעלה מ-160 מדינות בעולם, וכמעט מדי יום אני נפגש עם שרים וראשי מדינות שמבינים שישראל היא מגדלור אמיתי, מגדלור של עוצמה, של חירות, של קדמה. יש בערך, נדמה לי, 220 ימי עבודה בישראל. אגב, יש לנו חגים בתקפים, קשה לתאר יותר מדי. חגים, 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 חגים. יש 220 ימי עבודה. בסדר. למה אני מציין את זה? כי ספרתי עם כמה מנהיגים נפגשתי בשנה האחרונה. מישהו רוצה לנחש? לא 220, נכון, 252. כלומר, זה מנהיג ברבע ליום. כן, כן. מנהיג ברבע ליום. זה פשוט הצפה גדולה מאוד. יש לנו ברית איתנה מאוד עם ידידתנו הגדולה, ארצות הברית. אתמול הייתי על נושאת המטוסים, ג'ורג' H.W. בוש, זה עוצמה, מפגן עוצמה גדול מאוד, על מפגן ידידות גדול. הם הזמינו אותי, הם אמרו לי שהם לא הזמינו מנהיג של מדינה מאז שהוקמה אותה נושאת מטוסים, וראית שם את המפגש, גם בין, לא רק הרשמי, אלא ראית גם קציני צה"ל והטייסים ואנשי הצוות של אותה נושאת מטוסים, ואתה רואה את הקרבה, את הידידות האמיתית, החברות. ובכן, יש לנו יחסים חזקים מאוד עם ארצות הברית, והברית הזאת שתמיד הייתה איתנה הולכת ומתעצמת היום,
תחת הממשל הנוכחי, עוד יותר. יש לנו קשרים קרובים עם רוסיה, יחסים מתהדקים עם מעצמות הענק באסיה, סין, יפן והודו. והערב יגיע אלינו לביקור היסטורי ראש ממשלת הודו, ידידי נרנדרה מודי, וזה הביקור הראשון בארץ של ראש ממשלה מהודו, מעצמה של 1.3 מיליארד בני אדם. מאז קום המדינה לא ביקר פה אף פעם ראש ממשלת הודו, והוא הזמין אותי גם לביקור גומלין במדינתו, ויחד אנחנו נצעיד את שיתוף הפעולה בין ישראל והודו לשיאים חדשים. יש לנו יחסים חשובים עם מדינות אירופה, כולל באגן הים התיכון, מזרח הים התיכון, עם יוון ועם קפריסין, שלא היו לנו יחסים איתם. יום אחד פגשתי את פפנדראו, שהיה אז ראש ממשלת יוון, ואמרתי לו, איך זה יכול להיות? שאין בינינו יחסים. הוא אמר, אני רוצה לדבר איתך, אני רוצה לדבר איתך על טכנולוגיה, על כלכלה, אני רוצה לדבר איתך על ביטחון. עוד פעם, ביטחון, טכנולוגיה. הגנה, כלכלה, תמיד. ואותו הדבר קורה עם יבשת אפריקה, שבה ביקרתי פעמיים בשנה האחרונה, ואני מתכנן עכשיו ביקור שלישי עם עשרות מנהיגים, עשרות מנהיגים. ויש לנו גם, כן, יחסים הולכים ומתפתחים עם מדינות באזורנו, ואינני מדבר על אחת או שתיים. העובדה שישראל מבססת את מעמדה כמשענת איתנה במזרח התיכון, העובדה הזאת מקרבת אלינו יריבים מאתמול וזורעת את זרעי השלום של המחר. ובכן, אלה שלוש עוצמות ברורות, העוצמה הצבאית, העוצמה הכלכלית, שבאות יחד חוברות לעוצמה המדינית, ואילו העוצמה הרביעית היא אולי היסוד לכל והחשובה מכל, העוצמה הרוחנית. מדינת ישראל מניפה דגל של ערכים, של יהדות ודמוקרטיה, של לאומיות גאה עם פתיחות לעולם, אין סתירה. בן גוריון אמר ב-1950, לא נסתגר בקליפתנו, אלא נפתח חלונות לכל פינות התרבות בעולם, וננחיל לעצמנו את כל כיבושי הרוח והדעת של זמננו. את זה מצאתי בשובי מאזכרה לידיד ישראל, אזכרה מאוד מרגשת, הלמוט קול, שהיה מנהיג גדול, שתרם הרבה מאוד לביטחונה של מדינת ישראל, הרבה מאוד מאוד. ודרך חזרה נתן לי סגן המצקץ ספר של בן גוריון על הגיגיו בתנ״ך, ואני קורא, ואני מוצא גם את הדבר, את היחסות הזאת שהיא ראויה. היא ראויה משום שאנחנו פתוחים לעולם, אנחנו שולחים את הענפים שלנו כלפי מעלה, ועם זאת יש לנו שורשים עמוקים במורשת ישראל, בהוויה המיוחדת שלנו. אם הזכרתי את בן גוריון, טוב, אותו ספר מתייחס גם לחוג התנ״ך שהוא הקים, שהיה שותף בו גם חמי, זיכרונו לברכה, שמואל בן ארצי. והמסורת הזאת, אני חידשתי אותה בחוג התנ״ך שמתכנס בבית ראש הממשלה, משום שבסוף אלה היסודות שלנו. יש לנו מורשת רוחנית מפוארת שיסודה בתנ״ך, ועלינו להנחיל אותה לבנינו ולבנותינו דור אחר דור. כל צעיר וצעירה חייבים להבין מה קושר אותנו למקום הזה, לארץ הזו, מהו שורש הציונות, מהי המשמעות של תקומת ישראל שמתרחשת במולדת שלנו. זהו הציר שמלכד את התודעה הלאומית של עם ישראל. כמובן שהדבר הזה משתלב היטב גם עם הסקרנות שלנו, עם החדשנות שלנו, עם הטכנולוגיה שלנו, עץ עתיק, שורשים עמוקים בקרקע ובמורשת, אבל שולח ענפים כלפי מעלה. זו התשובה שנתתי לאותו מנהיג אפריקני ששאל אותי בתצוגה נפלאה של טכנולוגיה ישראלית באו"ם. הוא שאל אותי, מה הסוד שלכם? אמרתי לו, זה הסוד. זה עץ מיוחד מאוד, זה העץ של העם היהודי. עכשיו, כמובן שאני הייתי רוצה לראות בתקשורת משהו מהמסרים הללו. משהו. הייתי רוצה לראות יותר ממשהו, אבל משהו. כן, נכון, בדמוקרטיה מקובל לבקר את השלטון, אין לי עם זה שום בעיה. לא יודע איך הייתי קם בבוקר בלי זה. אבל כשאני פותח עיתונים מסוימים או כלי תקשורת משודרים, לפעמים
חושכות עיניי, כמעט הכל שחור. תעשיית הדכדוך פועלת בלי הפסקה. למשל, תראו מה שסיפרתי לכם על העולם, וזה כל כך ברור. במשך שנים, חודשים, חזרו כאן, יום יום חזרו, על הבידוד, איזה בידוד אנחנו נמצאים. זוכרים את זה? אני רואה איזה מוצא חן בעינייך. הבידוד. אנחנו עושים דברים נוראים. בכלל אנחנו מביאים לכך שאנחנו נשבור את היחסים עם אמריקה. הלכתי לקונגרס, אני לא יודע אם אתם זוכרים. כן. נשבור את היחסים עם אמריקה. ובכלל אין סיכוי לקבל את ההסדר הביטחוני שיש, שהשגנו עם ארצות הברית, וכדומה וכדומה וכדומה. אתם מכירים את זה, אתם זוכרים את זה, כן? ובכן, אין ביטוי לדברים האלה. הם קוראים לזה ביבי מייסס, אבל לא חשוב. כן. וזה מה שמביא אותי ליצור יותר ויותר תחרות בתקשורת, יותר מגוון דעות, יותר ייצוג לציבור ענק שכיום אין לו ביטוי. אני רוצה להבהיר שהדבר הזה יושג בתחרות. מקור ראשון מייצג פלח נכבד מהציונות הדתית, ציבור שאני אוהב ומוכיר מאוד. יש שמועה שעדיין אין לה ביסוס, שיש בלשכה שלי אנשים שאינם חובשים קופות סרוגות, אבל השמועה הזאת מתפשטת, כנראה שיש איזו דוגמה אחת או שתיים. אבל מה עם ציבורים נוספים, בוא נאמר מהמרכז ימינה, שמרגישים שקיים פער עצום בין המציאות החיובית במדינה לבין הצנעתה, אפילו הסתרתה בתקשורת. והפער הזה אינו מתקבל על הדעת, הוא חייב להיסגר, הוא חייב להיסגר על ידי תחרות, ועל ידי כך שאנחנו אומרים את הדברים בצורה הכי פשוטה. בצורה הכי פשוטה, יש פה סיפור הצלחה כביר, שפשוט מוצנע. מעט לעת הוא בא, קשה להתעלה בביקור כמו הביקור של מר מודי, זה קשה, זה קשה. או מהביקור של ההיסטורי של הנשיא טראמפ, וגם כמובן מדברים אחרים. אבל אני אומר, לא רק ביחס למעמדה של ישראל, אלא בכלל תפיסת העולם שמייצג הציבור, תסלחו לי, שהצביע לי. כן? שהצביע לי. אז תסתכלו בבקשה, תחפשו בעיתונות המשודרת, בתקשורת המשודרת. תמצאו לי שדרים או כתבים, אני לא מדבר על אורחים, שמייצגים את הקו הזה. זה לא קיים. מהשמאל מביאים והנרה. מעט לעת גם מביאים מהציונות הדתית, כל הכבוד. אם אפשר, אז ששניהם יתקפו, מה שנקרא, לאמצע. אבל ייצוג של חלק עצום בציבור, עצום, שמאמין במדיניות שאני אמרתי, של ארבע העוצמות הללו, שזה המדיניות שאנחנו מובילים. מדיניות לאומית וגם בינלאומית, גאה, תקיפה, שלא מרכינה ראש, אבל פועלת בשכל, בתבונה, להעצים את מעמדה של ישראל ולבנות לה את יסודות העתיד. לזה אין ביטוי. יש קולות נגדי... אין קולות נגדיים, זאת אומרת, סליחה, יש קולות נגדי. אבל אין, זה פשוט שממה, שממה אחת גדולה. ולכן, איך נפתור את זה? רק אם נפתח את התקשורת המשודרת לתחרות. אז השוק יעשה את שלו, לא צריך יותר מזה. השוק יעשה את שלו. וזה בהחלט יעד לאומי חשוב. ובאשר למקור ראשון, שאני מעט לעת קורא אותו בעניין, אני לא קורא כל כך הרבה עיתונים, אני חייב להגיד לכם, זאת אומרת, אני קורא תקצירים. פשוט ראש ממשלה חייב גם לקרוא חומר מודיעיני כל הזמן. יכול לייבש את השכל. ואמר לי פעם קיסינג'ר, הוא אמר לי, אתה יודע, בחיים הציבוריים, אם אתה לא בא עם מטען אינטלקטואלי משלך, אז המעיין בסוף מתייבש. ולכן אני מקפיד לקרוא, ואני מקווה שאני לא פוגע באף אחד, אני קורא
דוחות מודיעיניים, אני קורא עיתונים, פה ושם, תקצירים, לפעמים גם מאמרים שלמים, ואני קורא ספרים, לא עטיפות של ספרים, אני עדיין קורא ספרים, ספרים, זה שמה כמו הגשש החיוור, ספרים רבותיי, ספרים, הרבה ספרים, אבל אני קורא מעט לעת גם את עיתונכם, ואני גם שומע מעט לעת הדבר הבא, שהמטרה של העיתון מבחינת מדיניות, וזה בסדר, של המחנה, המטרה היא לחזק אותי מימין. אז אני אומר לכם, לא צריך, שתי סיבות. קודם כל, אני מן הימין. שנית, אני חזק. ואני יכול להגיד שמה שעשינו בעשור האחרון, בתנאים לא פשוטים, עבור מדינת ישראל ועבור ארץ ישראל, אלה דברים שאני מאמין שאף אחד לא היה עושה, בוודאי לא יותר טוב, אני מסופק אם היה עושה. כי צריך כאן לא רק לדבר עם עצמנו, לעצמנו, בתוך עצמנו. פה צריך מיומנות בינלאומית. פה צריך את היכולת להשפיע, לא רק להשפיע על מנהיגים, זה דבר חשוב, להשפיע על דעת הקהל, ולהשפיע קודם כל על דעת הקהל הקובעת ביותר שהיא בארצות הברית. וצריך כאן שילוב של מיומנות, של ניסיון, של היכרות הדדית, לא רק היכרות את העם האמריקני, אלא שהעם האמריקני יכיר אותנו. והדבר הזה נותן לנו עוצמות, ואני משתדל לעשות, להביא את הדברים הללו, את דברה של ישראל, של עמנו, של ארצנו, בכל פורום שאני הולך אליו, אם זה בקונגרס האמריקני, או באום, או בפגישות בבית הלבן, או בכל פורום אחר. ולכן, אין צורך לחזק אותי מימין. אני ימין, ואני חזק בשבילכם, בשביל כל אזרחי ישראל. אבל תרשו לי בכל זאת, ברוח ההדדיות, אני באתי לחזק אתכם, ואני מאחל לכם שתמשיכו למלא את שליחותכם העיתונאיות במקצועיות ובהגינות. תודה רבה לכם על קיום הוועידה החשובה ועל ההזמנה לשאת בדברים. שאו ברכה והרבה הרבה הצלחה. תודה רבה לכם.